דלקת ריאות היא מחלה זיהומית נפוצה, היכולה להופיע בכל הגילאים ומתבטאת בתסמינים שונים המתפתחים בהדרגה. בדרך כלל, מערכת החיסון של הגוף מצליחה להתגבר על הדלקת, אך במקרים מסוימים ובקרב אוכלוסיות מסוימות עלולים להיות סיבוכים, ולכן חשוב להבחן את המחלה בזמן ולטפל בה. כיצד יודעים כי מדובר בדלקת ריאות ולא בסתם שפעת? התשובות בסרטון הבא. דלקת הריאות הינה מחלה זיהומית נפוצה הנגרמת על ידי חיידקים לרוב וזיהומים ויראליים. מזהם נכנס לדרכי הנשימה ומתיישב שם וגורם לדלקת. ובעצם נשאלת השאלה, מהם התסמינים הגורמים לנו לחשוב שלקינו בדלקת ריאות? התסמינים הנפוצים יכולים להיות בעצם מגוון של תלונות שחלקן אפילו אינן קשורות לדרכי הנשימה, אבל נתחיל מדרכי הנשימה. שיעול, לחה, לחה שהייתה בהירה ואחר כך הפכה להיות צהובה, חולשה, עייפות, קושי נשימה, חום גבוה, כאבי שרירים, כאבי מפרקים, ובעצם כל תלונה שגורמת לנו להרגיש שהמצב שונה ממה שהיה קודם לכן. חשוב מאוד לזכור שאם לא מאבחנים בזמן לדלקת הריאות, היא יכולה להיות מאוד קטלנית, ולכן צריך לפנות לרופא כאשר חל שינוי שאינו חולף תוך יום או יומיים, או כשיש מצב שהוא קיצוני. הרופא בדרך כלל יקשיב למהלך התלונות, יבדוק גופנית ויראה האם לחץ הדם בסדר, האם החמצן בסדר, יוכל להסתכל ובעצם לראות אם יש כחלון בידיים, בפנים, המעיד על חוסר חמצן, יאזין לריאות ויראה בעצם האם יש אזורים בהם כניסת האוויר מופחתת. אולם, לא תמיד כאשר הוא מאזין לריאות, הוא יכול להבחן את דלקת הריאות. ישנם מצבים בהם דלקת הריאות לא נשמעת בהאזנה, ולכן חשוב מאוד להמשיך ולבצע גם צילום חזה כאשר הסימנים אינם חולפים. כל זה נתמך גם על ידי בדיקות דם המאפשרות לנו לבדוק ולהבחן האם יש עלייה בתהליך הדלקתי בגוף. יש סימנים לכך בין אם בספירת הדם ובין אם בדיקות נוספות המעידות על דלקת מוגברת בגוף. כאשר הרופא מסכם את כל הנתונים, הוא בעצם קובע האם קיימת דלקת ריאות, האם הדלקת ריאות מסוכנת ודורשת אשפוז וטיפול אנטיביוטי במסגרת בית חולים, או האם אפשר לטפל בדלקת הריאות בבית.